שחור. אני צריך לקחת את זה? וואי, זה נראה טוב. אוקיי. ממשיכים. בן זונה! העץ הרביץ לי! שם עליך זין. שם עליך זין. אוקיי. כוסים מה אני רואה? איך אני רואה? אני לא יכול לראות את זה. אני בקושי רואה. אני לא רואה. Be sure to read this every sign you ever see. אוקיי. הבנתי. למה העץ ירה עליי, כאילו? אני יכול לקפוץ? מה אני אמור לעשות נגד הנשק? אולי אני אעשה לו סייק כזה, כאילו אני אעשה לו כזה... הופ! הופה! מפספס! נודר באלוהים שלא שחקתי במשחק הזה בחיים, נודר. כוס עמק. אוקיי. הבנתי משחק. כאילו העצים צריכים להרוג אותי ואני אתעצבן מזה. אוקיי, הבנתי. שכחתי, וואי, שכחתי. וואי. טוב. אחלה משחק, אני לא אכתוב רייג'ים פה. לא יהיה פה רייג'ים. הוא ניסה להרביץ לי. צ'ק פוינט, נכון? צ'ק פוינט. איזה לודר. כוס אמא שלך. כוס סמק. אוקיי. כוס אמא שלו, כוס עמק. קצר תסיים אותו בפעם אחת. אוקיי. הלכתי? מה? זה לא קרה מקודם. זה לא היה מקודם. מה, זה גם יכול להשתנות כאילו? אוקיי. כוס אמא שלו, נודר, הוא רץ אחריי. העץ הזה רץ אחריי. עמק. אוקיי. שתרוץ. אוקיי. אימא'לה, כל צד זה... כל צד זה חשוב, אסור להיפסל בזה. אוקיי, לרוץ. אוקיי. גם פה. סימה של העץ הזה. אוקיי, זה מתחיל לעצבן. אוקיי. נו, חוסמק! אבל אין לי זמן, אני צריך לעמוד... הייתי בטוח שאמא שקרה לי, אוקיי. אוקיי. מה היה פה, שכחתי. איי. אוקיי. אוקיי. תרוץ. כוסמק. סמק. אוקיי. מה זה פה? אימא'לה! למה הוא רש פתאום? למה הוא נהיה דפלש? וואו. אוקיי, הבנתי. יאללה. פשוט עכשיו לרוץ.
עכשיו לרוץ. סמק הארס. אוקיי. זה משחק סיין. אוקיי. לרוץ. אל תרוץ אחרי. לא. אימא'לה. מה עכשיו? להמשיך. אני מפחד. סמק. אוקיי. גם המוזיקה המסריחה הזאת, אני לא יכול לשמוע את זה. מלא. אוקיי. וואי. אמרתי אני ארוץ, אולי אני יכול בלי לעשות סייק. אומייגאד. שוער באמצע פשוט. אבל אני אמות. אז הם בודקים את הסבלנות. כאן, נשאר כאן. כאן. נשאר כאן. תמשיך. לא הבנתי. ברו. הלכתי, הקשבתי לך ואתה פשוט מתתי. התחלתי גרוע. לא יסכים משהו לא בסדר, אני אעשה עוד פעם. אוקיי. אוקיי, עכשיו ישר. אני מת. אימא'לה. לא. הבנתי, אסור אמרו, לא לדלג על שלטים, הבנתי. אוקיי. אימא'לה, הוא כמעט הרג אותי. אוקיי. מה? נותר שלא עשיתי הצדדים. סיים. לקח לו שעתיים לסיים את זה? מה? אוקיי. מלא. אבל לא זזתי. וואו. מה צוות באמצע? באיזה אני יודע מה זה האמצע? מתוך חור באדמה. הנה הוא רץ אחריי. לא זז. If you get stuck, press tab and check trees. מה? עשיתי מה שהוא אמר לי! למה מגיע לי? מה עשיתי לך? עכשיו אני צריך לקרוא את זה עוד הפעם את השלט? איזה גאון אני! יש נותר! יש! אימא'לה, ידעת שיש עכשיו יבוא עוד אחד, נכון? אין, המשחק הזה צפוי, יבוא עוד אחד, אני חושב אוקיי, לא יבוא עוד אחד.
מה נשמע קונפו? שמתי לך סייקי. לא, לא, להיזהר. להיזהר. ידעתי. הופה. מה? עכשיו יקפוץ בו. קוסמק. אוקיי. עכשיו זה, אוקיי. אוקיי. אימא'לה! אימא! אימא! סימו של העץ הזה. הם פשוט חבורה פשוט. אוקיי. הם גנג! הם גנג! הם גנג! גנג העצים! קוסמק! מה? ממתי הוא שם? סייק מדפאקר. אוקיי, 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 אני מתחבא מאחורי זה. נו, קוסמק. אוקיי, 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 אני לא צריך קאבר, שום דבר. לא צריך שום קאבר. אני גבר. סמק. שכחתי מזה. לא, שכחתי מזה. אני אנסה לעבור ליד הגשרים, העץ שקופץ. כאן כאילו? אוקיי? זין עליך. סמק. עוד פעם שחקתי מזה. אוקיי. וואלה, זה משחק טוב, זה משחק טוב. אבל הוא ממש מעצבן. יאללה. יאללה. אוקיי, זה לא פה. אוקיי, יש פה עץ שיקפוץ עליי עכשיו. מה אני אמור לעשות? ללכת לעץ פה? כן, כן, אוקיי. אני רואה, הכל טוב. עכשיו בואו עליי עץ. עכשיו בואו עליי עץ. יופי. עכשיו בואו עליי עוד עץ, נכון? הם עושים לי סייק. הם עכשיו יראה עליי. לא, לא! עד שהגעתי לשם. אוקיי. זה גם יכול להרוג אותי? וואי. אוקיי. מה עשיתי לעצים שהם שונאים אותי? מה עשיתי להם?
לא מאמין לך. כוסי אמא שלך, שמה לך זין, יא אפס. גם אותך שמה לך זין, אתה יכול לראות, עד מחר אתה יכול לראות. הופה, בא לפה, עושה ככה, עושה ספידרן, הופה, אחת פה, וופ. עושה ככה, עושה ככה. בא לפה, עכשיו מגיע העץ, אני הולך לפה, עושה ככה. עושה ככה, הולך לפה, הולך לכאן, הולך לפה, הופה, והופה, די. מאיפה אתה משחק כזה? הופה. יאללה. ספידרן של החיים אני עושה עכשיו. הופה. יאללה. טוטו. לא. יאללה בוא. זה נועל אותי. אני לא יכול לזוז. אוקיי. לא, אני לא רוצה שתגידי מה לעשות, אני אעלה לבד, מה קשה המשחק? עכשיו תגידי לך זין, עכשיו יבוא עוד אחד, נכון? עכשיו יבוא עוד אחד. אני פשוט מכיר את זה, אין לי עוד קצת יבוא עוד אחד. ידעתי! באמא שלי ידעתי, עכשיו יבוא עוד אחד. ידעתי, אמא. לא, בבקשה. אמא. אומייגאד. אני עדיין לא בצ'ק פוינט. בן זונה, בן שרמוטה. עכשיו אני אבוא לפה, יחסום לי גם פה. נו. עכשיו יחסום לי בן זונה, נו. נודר. לא תרביץ לי. מה? מה אני ראיתי? שם לי רגל? בן זונה. חלאס. אני אעבור דרך פה, יהרוג אותי העץ. הוא יחסום את הדרך. watch out. כוסי אמא שלכם, בני זונה. מתי זה? וואי. די. עזוב אותי. אוקיי. יש, נודר. אחרי העץ יותר מהר ממך, כן. הוא הרבה יותר מהר ממני. אני אלך לפה. אך. לא יודע, למה אני לא רוצה לסמוך על המשחק? אני לא רוצה לסמוך על המשחק, אני לא הולך. עכשיו. מה יש עליי? מה זה? עכשיו זה יהיה בצד ימין. נלך צד ימין, הלאה. מה קורה לי לגוף? סעמק.
מה? אז לא ללכת לכיוון החץ, לא ללכת לכיוון החץ, הבנתי. לא ללכת לכיוון החץ. מלא. אוקיי. אני יודע שאתה עושה משהו, אני מכיר אותך. ידעתי. אימא'לה. אוקיי. אוקיי. עזוב אותי, איך אני יוצא מזה? לא! לא! מה זה? מה זה? הם עשו עליי ינבנד, באמא שלי הם עשו עליי ינבנד. תהיו קצת יותר פעילים, כפרה עליכם תהיו קצת יותר פעילים. יאללה. מה זה? בן זונה. אומייגאד, איפה אני? מה קורה לי? מה קורה לי? מה קורה לי? מה, אני בסדר, צ'אט, תהיו יותר פעילים, אימוג'ים, דברים כאלה, יעזור לי מאוד. מה? למה? מה אני רואה? הוא יהרוג אותי עכשיו. מה אני רואה? מה אני רואה? בן זונה, כוסים אמא שלה יצא בן שרמוטה הזה, כוסם מקרס.